אהלן חבר'ה, אהלן, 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 אהלן. מכירים את הוואטסאפ השכונתי? איזה קרנבל, במיוחד במצב. כל אחד נהיה לי כתב של ה-CNN, מדווח לי, כל אחד רושם, דמות חשודה פה, דמות חשודה שם. רכב עושה חרקירי, נא לבדוק, עכשיו יש גם כיתות כוננות. תקפיצו כוחות, חבל על הזמן, כל אחד נהיה לי פה לוחם. נכנסתי לשכונה, עכשיו יש לי מזדה ישנה, לא חשוב, בהזדמנות הקרובה אני אראה לכם אותה. בוא נגיד, זה מזדה שבכפרים, כאילו אתה משתלב סבבה. בקיצור, בקבוצה של הוואטסאפ השכונתי אשתי מקלידה, דמות חשודה, קרחת, מזוקן, חזות ערבית, מזדה אפורה. וואלק זה אני. וואלק זה אני, מדווחת עליי. אנשים השתגעו בידיים שלי. אני אומר לה, ממי, זה אני בקבוצה. היא ממשיכה, תבדקו אותו, תבדקו אותו. אנשים איבדו את זה לגמרי, חברים. שבוע טוב לכולם.